כלי נשק קטלניים נמכרים בישראל בלי כל הפרעה או פיקוח. תחקיר חדשות 10 חושף באיזו קלות ניתן לרכוש במרכזי קניות ובחנויות צעצועים, רובים ואקדחים, שיורים קליעים מסוגים שונים שפשוט יכולים להרוג. את הסיפור הזה מביאים הערב כתבנו עידן רוט ודורון הרמן. ברגע שאתה בא לקנות נשק, הוא לא שואל אותך אם אתה פושע. כן? אתה נכנס לחנות, אתה רואה משהו, נראה לך, זה כמו נעליים, אתה קונה, זה יוצא. התחנה המרכזית בתל אביב. בדרך כלל מגיעים לכאן כדי לתפוס אוטובוס בדרך הביתה, אבל ממול הכרטיסן בין חנויות הבייגלה והנעליים מסתתר עולם מסוכן ובלתי חוקי. מה אפשר לעזור? הוא אמר לי לגשת לאמין. בקשר לערבים. אוקיי, מה אתה מחפש, אחי? M16, חשבתי. M16 ברזל? כן. לא, ברזל. כן, שמעתם נכון, המוכר לא דיבר על דובי ורוד, אלא על נשקי האיירסופט, כלי נשק מסוכנים שיורים כדורי פלסטיק וחרסינה. נשקים שנראים ומרגישים כמו הדבר האמיתי. זה יקר, אחי, זה 1,000 ומשהו. כן, אני יודע. זה לא 2. ערוך תקציבית לזה? כאילו... ברור, אני רוצה להיכנס לקטע. לאחר השיחה הקצרה עם המוכר המשכנו הלאה לעוד חנות, לא רחוק משם. מה זה מה אני עושה? המוכר מבין מיד את שפת הקוד והוא מוביל אותנו למחסן הנשק שלו, שממוקם לא להאמין בלב התחנה המרכזית. שימו לב, הכל מתנהל מתחת לאפם של השוטרים. יש לך פה קלצ'ניקוב של חברת GNG. העלות שלו 2,600 ש"ח. אתה ממלא כאילו את המחסנית. אני מכניס מחסנית, בערך פעם ראשונה. יכול להיות מצב שעם כדורית מסוימת ובלחץ גז מקסימלי זה אפילו יענה להגדרה של החוק לנשק. כלומר שזה קטלני. זה יכול להרוג? קטלני זה יכול להרוג. אז מהו ציוד הטקטיק בול ורובי האיירסופט? מבחינה חיצונית הם נראים כמו העתק מושלם של ה-M16 והקלצ'ניקוב או כל כלי נשק אחר שתרצו. הם מופעלים באמצעות גז או סוללות, ובמקום כדורי עופרת עם אבק שריפה הם יורים כדורי חרסינה, פלסטיק ואפילו מתכת. זה עושה כמעט חור בגוף, פוגע בעין, אין עין. כל היחידות המיוחדות בצה"ל, במשטרה ובשב"כ מתאמנות בכלי הנשק הללו. זה נראה ומרגיש בדיוק כמו M16 מקוצר. השימוש בהם, חשוב להדגיש, מותר אך ורק במטווח מוסדר, בליווי מדריך ותחת כללי בטיחות מחמירים. אבל לא תאמינו כמה פשוט לרכוש נשק כזה מכל סוג ודגם שתרצו. זה עולה 1,650, זה עולה 1,900, זה עולה 1,300. חנות הנשק הזאת שכאילו נלקחה מסרט פעולה הוליוודי ממוקמת במרכז מתחם הפיינטבול שבבית ברל. זה קורצ'ק. זה משהו נחמד מאוד. עם מטריקס ראית? את סרט הפעולה מטריקס בוודאי שראינו, ולכן שאלנו אם הנשק הזה עלול לפגוע. זה שובר שיניים, זה מוצא את העיניים, וזה יחסית, זה נקרא ספורט אקסטרים. זה ספורט יחסית מסוכן. מסוכן או לא, החלטנו לבסוף לקנות אקדח דמוי ברטה. החוק, נזכיר, אוסר על מחירה, אבל מה לגבי השכרה? מה זה אומר? כאילו, לשם חברותי בליגה אני מבקש לחקור ציוד, אבל אני קונה, כאילו, מה זה אומר? מה שהסברתי. זה כאילו אני קונה? כאילו אני מזכיר את זה עכשיו? על פי חוק, אסור לדברים האלה להיות מיובאים לארץ, להימכר בארץ. אין שום דרך חוקית להחזיק אותם, אלא בהיתר מיוחד של שר הפנים ושר הביטחון, שנותנים את זה רק לכוחות ביטחון. יש כמה חנויות בתחנה מרכזית תל אביב שעובדים איתם, יש חנויות בבאר שבע שעובדים איתם, יש חנויות בחיפה. כמה נשקים כאלה מסתובבים בישראל? כן. אני מאמין אולי 20,000 נשקים, 30,000 נשקים. רציניים אני מדבר איתך. חוק צעצועים מסוכנים אוסר מכירת חיקויים של כלי נשק אמיתיים, לרבות אקדחי גז, והסיבה ברורה. עם כלים כאלה, אנשים ביצעו מעשי שוד מזוין ואיומים. בגלל המראה הזה שלהם, מי שאוים טעה לחשוב שמדובר בנשק אמיתי.
מי שאמור לפקח על תעשיית הטקטיקבול ולמנוע הפצה הוא משרד התעשייה והמסחר. אני מכיר את החברה הזו, יש להם אישורים שהם גם חותמים על זה שהם לא ימכרו ולא יעשו, אלא רק לאותם מועדונים שמאושרים ולכוחות הביטחון שהם נזקקים לשירותים שלהם. משרד התמ"ת, כפי ששמעתם, מכיר היטב את החברה, שמצידה אינה מתאמצת במיוחד להסתיר את פעילותה, פעילות שמתבצעת ללא כל הפרעה, מתחת לאפן של הרשויות. הם לא עושים שום דבר, זה לא מעניין אותם. מספיק להם שהם תפסו אותך וזהו, ושאתה אומר להם, תשמעו, אתם יכולים לגשת ולקנות לבד, כמו שאני קניתי. הם אומרים לך, אין בעיה, אנחנו נחקור את העניין, והם לא עושים שום דבר. תגובות. חברת פיינטבול ישראל מכחישה כי היא עוסקת במכירת כלי נשק מסוג טקטיקבול. חברת מיל סוחרת ממנה את המבנה שבו נעשה השימוש ברובים, והיא זו שמפעילה אותו, אומרים בפיינטבול. חברת מיל מצידה אומרת כי היא אינה מוכרת ציוד, אלא רק מחכירה אותו לחברי מועדון סגור. הציוד נמצא תחת מעקב ורישום, והשימוש בו מתבצע רק בשטחים מורשים. המשטרה ומשרד התמ"ת אמרו שיבדקו את הפרטים, ובמידת הצורך יאכפו, יחקרו, ויגישו תביעות בנושא לבית המשפט. אנחנו נמשיך ונעקוב.